שלום, כאן אסף שר מקודקטיב. בסרטון הקודם סיפרתי לכם איך אפשר לעשות כסף מתכנות פלאש בלי לדעת תכנות פלאש על ידי שימוש בתבניות. והראיתי לכם את האתר שאני ממליץ עליו, ActiveDent, שבו יש אפשרות לפרסם, למכור ולקנות תבניות פלאש מסוגים שונים. והסברתי לכם איך אפשר בעצם לעשות כסף בדרך אחת, שהוא שימוש בתבניות שקונים במחירה שלהם אחר כך, של התוצר הסופי שלהם ללקוח. ובעצם אנחנו מרוויחים כאן רווח כפול, פעם אחת שאנחנו קונים משהו בעלות נמוכה יחסית ומוכרים אותו ללקוח שלנו בעלות גבוהה יותר, ופעם שנייה בזה שאנחנו מרוויחים בעצם נתח שוק חדש שעד עכשיו לא היה לנו אותו, שבעצם מעוניין באתרים בעלות נמוכה יותר ממה שבדרך כלל סיפקנו, ואנחנו כאן מאפשרים לעצמנו לעשות, להרוויח את הלקוחות האלה. עכשיו אני רוצה לספר לכם על הדרך השנייה, שהיא לדעתי יותר מעניינת אפילו לעשות כסף בעזרת האתר הזה, ובעצם כל אחד יכול להשתמש באתר הזה כסגירת מכירה. זאת אומרת, במקום לקנות תבניות מאחרים, אנחנו יכולים ליצור תבניות ולמכור. אני רוצה להראות לכם דוגמה כבר כאן באתר. אני הולך כאן לקטגוריות כדי לבחור דוגמה פשוטה כדי להנחיש לכם כמה זה רווחי. בקטגוריות בחרתי מוצר מאוד מאוד פשוט שנקרא Preloaders, כלומר אלה האנימציות הקטנות האלה, שאנימציות טעינה נקראות, ויש המון המון כאלה. יש פה כאן כרגע 1135 Preloaders. אני אעשה מיון, כאן אפשר לעשות מיון, אני אעשה מיון לפי כמות המחירות שאנשים מכרו באתר. רק לצורך העניין, אנשים יכולים, כל אחד יכול לפתוח חשבון כאן, להעלות לאתר מוצר שלו. האתר מקבל את המוצר, בוחן אותו, בוחן את האיכות שלו, ולאחר מכן הוא קובע, האתר קובע את המחיר שבו הוא מציע למכור את המוצר. אם אני עכשיו אעשה פה מיון לפי מחירות, אתם תוכלו לראות את הפרילודרים הנמכרים ביותר באתר. ואנחנו יכולים לראות כאן שיש לנו למשל דוגמה של פרילודר פשוט, בואו נראה אותו רק איך הוא נראה. נראה כך, פרילודר סטנדרטי. מישהו לפני המון המון זמן יצר אותו, פרסם אותו באתר, האתר החליט למכור אותו ב$4. יש כאן אפשרות לאנשים להרוויח לפחות 50% מערך המכירה, כלומר לצורך העניין אם זה $4 אז אותו יוצר מרוויח לפחות $2 על כל מכירה, והוא עשה כאן עד היום 1,326 מכירות. כל אחד יכול לעשות את החישוב, יש פה רווח של סביבות $2,600, $2,700, שזה לא רע בשביל הכנת פרילודר ש... יכול להיות שהוא עבד עליו כמה שעות. דוגמה אחרת קצת יותר מורכבת של קטגוריה של אתרים שלמים, תבנית של אתר שלם. נלך עוד פעם לעשות מיון לפי מחירות, ואנחנו יכולים כאן לראות שמישהו מוכר כאן במקום הראשון 2,620 מחירות עשה ממחירת אתר ששווה $30, או אפילו כאן למשל מישהו שאתר ששווה $40 מכר 2,213 פעמים, מה שאומר שיש כאן רווח מאוד מאוד גדול. עשו חשבון פשוט, אם הוא מרוויח 50% מזה, $20 כפול 2,000 בערך, זה $40,000. $40,000 תמורת מחירה של אתר שהוא עשה. גם אם זה לקח לו כמה שבועות לבנות את האתר הזה, זה רווח מאוד יפה, ומה שיפה זה שזה ממשיך למכור ולמכור ברגע שמשחררים את זה לאוויר. זה לא נגמר, כל אחד מכל העולם יכול להיכנס ולפנות. אז זה מה שנקרא הכנסה פסיבית יפה מאוד. ויש המון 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 כאלה שמצליחים למכור רווחים מאוד גדולים, ואם בן אדם עשה 2-3 תבניות כאלה, יש לו הכנסה פסיבית מאוד יפה, יכולה להיות. אם אהבתם את הסרטון ואתם רוצים לקבל במתנה את המיני קורס החינמי שלי בווידאו בנושא תכנות פלאש,
כנסו בבקשה לאתר שנמצא כאן, שהכתובת שלו נמצאת כאן עכשיו על המסך, תשאירו את הפרטים שלכם, והמיני קורס ישר בדרך אליכם. תודה רבה, אני אסף נקודה טיפ.